שלום לכולם, היום אנחנו נלמד להכין פרח, בעצם אוריגמי, אוקיי? טוב. חומרים אנחנו צריכים מספריים, אלא אם כן אתם יכולים לחתוך ביד, דפים צבעוניים, חתיכת דבק, לא גדול, סתם. אוקיי, בואו נתחיל. ניקח דף מרובע, ונהפוך אותו לריבוע. אנחנו עושים את זה בכך שאנחנו פשוט מקבלים במשולש בצורה כזאת, שיהיה כמה שיותר מדויק, ואנחנו ככה, ועכשיו את כל הקטע הזה אנחנו פשוט מורידים. אנחנו עושים את זה ככה, אנחנו מקפלים, הנה ציוק, אוקיי, שיש לנו בעצם פה את כל הקו הזה אנחנו מורידים. אפשר ביד, אפשר איך שאתם רוצים, כבר שיהיה לנו ריבוע. טוב, עכשיו שיש לנו ריבוע, שזה בעצם מקופל כבר, נכון? אנחנו עוברים על הקיפול. עכשיו יש לנו ריבוע מחולק לחצי משולש. עכשיו אנחנו פשוט עושים ככה. ככה שיש לנו ריבוע ו-X. עכשיו אנחנו עושים לחצי. אוקיי? עכשיו אנחנו פשוט מקפלים, ופשוט עכשיו יש לנו מין כוכבית כזאת. אוקיי? עכשיו אנחנו הופכים את הדף ולוחצים על האמצע. אתם רואים ככה פתאום נהיה לנו איזושהי קערה כזאת. אנחנו תראו מה אנחנו עושים. אנחנו לוקחים את הקטע הזה ועושים פשוט, המטרה שלנו זה ככה. אוקיי? בצורה כזאת ככה. מקפלים פה אחת, מקפלים פה אחת, אוקיי? ואנחנו פשוט, את זה אנחנו גם, ככה שיוצא לנו משולש. בצורה כזאת. עוד הפעם. יש לנו עוד פעם, אנחנו עושים אחת, אחת. מצוין. אוקיי, עכשיו בעצם יש לנו משולש, שיש לו בעצם ככה שתי שכבות, שאפשר לקרוא לזה. עכשיו אנחנו לוקחים שכבה אחת, ככה, שנשאר לנו שתיים, אחת, אנחנו מקפלים ככה עד לקו האמצע. אותו דבר גם בצד השני. עכשיו אנחנו הופכים את מה שיצא לנו, ואנחנו עושים אותו דבר כמו שעשינו בצד השני. מקפלים עד לאמצע, ואותו דבר בצד השני. אוקיי? אז עכשיו אנחנו, אוקיי? זה מה שיש לנו. עכשיו אנחנו לוקחים את שני השכבות, אתם רואים? נכון, יש לנו שתי שכבות, פשוט מצמידים אותם אחד לשני, ככה. עכשיו אנחנו גם אוקיי? אז פשוט הפכנו את זה. בהתחלה זה היה ככה, עכשיו אנחנו פשוט הפכנו את זה ככה. אוקיי, מצוין. עכשיו זה כבר, אנחנו מסיימים. עכשיו יש לנו מין כוכב כזה. עכשיו כל דף יש לו שתי שכבות. אוקיי, אל תעשו בזה שזה רק אחד, יש לו שתיים. אנחנו לוקחים בקטע הזה של השתיים, אוקיי, ואנחנו מקפלים עד לקו האמצע. אותו דבר לצד השני. אנחנו הופכים, אוקיי, יש לנו ככה, אנחנו הופכים ועושים את מה שעשינו לפני שנייה. אחת, שתיים. אוקיי, עכשיו אנחנו כבר לקראת הסוף. יש לנו בעצם שני פתחים כאלה, ככה. אנחנו לוקחים אחד, ואנחנו פשוט מכניסים, נכון שזה לא זה? אנחנו מכניסים ככה, אוקיי, זה ככה, ופשוט איך שזה, אנחנו פשוט מועכים את זה. לא משנה שזה לא יצא ישר, ככה, פשוט מועכים את זה. את הדבר אנחנו עושים מה שלוקחים, הנה בואו נקרא לכם, ככה, אנחנו לוקחים, פשוט מכניסים, לוקחים איך שזה, מועכים. אוקיי. עכשיו, אוקיי, זה החלק, אוקיי, עכשיו בעצם זה מה שיש לנו. עכשיו, אם אתם שמים לב, פה למעלה, אתם רואים, יש לנו חור.
אז בעזרת הפה אנחנו פשוט ננפח כמו בלון, אנחנו ניקח את החור, פשוט ננפח. טוב, הנה, יצא לנו קצת מלבני, אוקיי? עכשיו זה החלק הכיף, אנחנו פשוט תופסים, אוקיי? זה מלמטה, אנחנו פשוט תופסים, ואנחנו פשוט מקלפים, רואים? פשוט מקלפים בצורה כזאת, אוקיי? אוקיי? עכשיו אנחנו מחליפים את הצד השני, תופסים, וגם פשוט מקלפים. לא עד הסוף, כדי שלא יברח. אנחנו תופסים, חשוב לתפוס, אחרת זה יברח לכם. מקלפים. אוקיי? בצורה כזאת. עכשיו, יש לנו בעצם פרח, עלי כותרת, הכל. צריך גבעול. הנה, יש פה, אנחנו לוקחים דף ירוק, חתכתי אותו לחצי, ואנחנו פשוט מהקצה, קודם כל אנחנו לוקחים את הדבק שלנו, אנחנו חותכים חתיכה קטנה, כן, ממש קטנה, הנה, ושמים אותה בצד. עכשיו אנחנו לוקחים את הצד, ככה, בצורה כזאת, אנחנו פשוט מתחילים לגלגל מהאלכסון, אוקיי? יש לנו דף מהאלכסון, אנחנו מתחילים לגלגל, אוקיי. עדיף כמה שיהיה יותר דק, יותר יפה. אוקיי, אנחנו פשוט מגלגלים ככה כל הדף, אוקיי. קח קצת זמן. הנה. אוקיי, בסדר, יש לנו. עכשיו, אנחנו פשוט לוקחים את חתיכת הדבק שהכנו, ואנחנו פשוט בקצה אנחנו מדביקים. בצורה כזאת. אם צריך וגם פה נפתח לכם, אנחנו פשוט לוקחים את הדבק, חותכים עוד חתיכה, ומדביקים. אבל אפשר גם לעשות עלה, פשוט אנחנו גוזרים פה, אני לא אעשה עלה. אוקיי. עכשיו אנחנו לוקחים את החלק הדק, לא עבה, ואנחנו פשוט בחור שניפחנו, אנחנו פשוט מכניסים, וזהו, יש לנו פרח. עוד, מקווה שעזרתי.